פו! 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 זה מצחיק. איזה גדול אתה. תעשה פו. איזה מצחיקול. איזה מצחיקול אביתריק. נכון, אתה מצחיקולי לולי. גדול. חמוד מאוד. תן לאמא. תן לאמא. תן לאמא ביד. תן לאמא ביד את הדיסק. תן לאמא. תן לאמא פה. תשים לה ביד. תשים לאמא ביד. תשים לאמא ביד. איזה יופי! איזה מצחיקולון. אוי! אביתר, תגיד אלו. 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 חמוד מאוד.